אלירן טל, אנחנו חוזרים אליך, אתה מביא לנו הערב כותרת מעניינת. כן, שמפתיע במרוץ לנשיאות המדינה, חבר הכנסת אמיר פרץ רוצה להיות הנשיא ה-11 של מדינת ישראל. הבחירות אמנם התקיימו בשנת 2021, הכניסה לתפקיד אותה נכון ב-2021, הבחירות ב-2020, במהלך 2020, אבל אמיר פרץ לא מבזבז זמן, כבר מתחיל לשוחח על המרוץ לנשיאות, גם עם פעילים, גם עם חברי כנסת מכהנים, כמובן במטרה לרתום כמה שיותר תמיכה מחברי כנסת מסיעות שונות, כולל מהמפלגות החרדיות, לטובת המרוץ שלו לתפקיד. יש לציין שגם יולי אדלשטיין, יושב ראש הכנסת, יכול להיות גם בוז'י הרצוג, מהמפלגה של אמיר פרץ, מעוניינים גם הם לרשת את כיסאו של הנשיא ריבלין, אבל אמיר פרץ נכנס לכך במלוא המרץ. מי שהיה יושב ראש ההסתדרות, כיהן בין היתר כשר הביטחון בימי מלחמת לבנון השנייה, רוצה עכשיו להיות גם נשיא המדינה. לפני זמן קצר קיבלנו את התגובה שלו לפרסום הזה. אומר אמיר פרץ, אני מודה לכל רוכשי השמועות ומחלקי העצות באשר לעתידי הפוליטי. אני חוזר ומבהיר, כל המאמצים שלי מושקעים במטרה אחת בלבד, החלפת שלטון הליכוד. כן, פרשנים שלנו, אנחנו מדברים על איפשהו באזור שנת 2020, האם יש לו סיכוי? אני כמו שאני מכיר את אמיר פרץ, אני לא חושב שהוא פוליטיקאי שקול מאוד, מחושב מאוד, אני מתקשה להאמין שהוא יצא עם איזה שהם הצהרות בשלב כל כך מוקדם על בחירות שיהיו בעוד 4 שנים בערך, נראה לי לא זה, אבל אני באופן אישי, כמי שהיה שכן שלו בילדותנו, בשדרות, אז אני קודם כל מאוד שמח על שזה יקרה. במישור הלאומי, אני חושב שזאת מועמדות יוצאת מן הכלל, של אחד שעשה את כל הדרך מקצה לקצה בתוך החברה. השאלה אם הוא יזכה לתמיכה של אנשי הליכוד הישראלית, אני לא יודע. אז אולי באמת בשביל זה יושב כאן חבר הכנסת קיש, האם הוא יזכה לתמיכה של הליכוד? א', אמיר הוא באמת, כמו שאתה אומר, איש ראוי, ובהחלט עשה לא מעט, ויש לו גם ניסיון ורקע מאחורה, אבל בסוף תלוי מי יהיו המועמדים האחרים. אנחנו בעניין הזה קצת מוקדם, ומן הסתם המחנה הלאומי, או בוא נגיד הצד הימני של המפה, ירצה להציג מועמד שיקבל את התמיכה שלו. מדובר כנראה גם על כנסת אחרת, אנחנו לא יודעים באיזה קונסטלציה נהיה, אבל מן הסתם תהיה גם מועמד מהצד הימני של המפה, שמן הסתם יקבל גם את התמיכה שלו. דווקא אני רוצה לסייג את מה שמדובר פה בבחירות. הגוף הבוחר הוא 120 חברי כנסת, הבחירות הן חשאיות, זה בסוף המערכת יחסים האישית של המועמד עם החבר הכנסת שמולו. כל הבחירות לנשיאות בשנים האחרונות הוכיחו שאין קשר בין המחנה של המועמד לבין הבוחרים בו, לפעמים זה אפילו ההופכי של זה. זאת אומרת, זה מערכת יחסים אישית, ויש לכל מועמד עכשיו תקופת זמן ארוכה לתת ולקחת... רק שהוא לא יודע מי יהיו חברי הכנסת שיבחרו בו. נכון, אז הוא יכול רק לאמר, לתת ולקחת ולסחור במה הוא נותן בתמורה לזה בשנים הקרובות. ועוד דבר אחד, במה הוא מוסגר, כנראה באמת למחנה הציוני, שחושב שהוא כנראה לא יחליף את השלטון בפעם הבאה, אז הוא פשוט מנסה למצוא תפקידים אחרים. אפשר גם לראות את זה אחרת, שאבי גבאי ראש הממשלה ואמיר פרץ נשיא. דווקא אצלי זה נראה, כמו שראינו את אראל מרגלית ואת טחטנברג, כאפקט אבי גבאי, נראה לי זה חלק מאפקט אבי גבאי.